ערב טוב, ברוכים הבאים לטקס עיטור האור לניצולי שואה ולעושים לרווחתם, תשע"ב 2012. שר התקשורת, הרווחה והשירותים החברתיים, חבר הכנסת משה כחלון, השר וחבר הכנסת יוסי פלד, יושב ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל, מר משה זנבר, יושב ראש הקרן לרווחה לנפגעי השואה בישראל, מר אלעזר שטרן, מקבלי עיטור האור, ניצולי השואה, בני משפחה, נכבדיי כולם. שמי מנחם פרי, ואני בן להורים ניצולי שואה, שניהם מהעיירה בלג'יץ שליד לובלין בפולין. על חורבות חייהם הם בנו חיים חדשים, והביאו לעולם ילד משותף אחד, והילד הזה הוא אני. היום נבקש להעלות על נס כמה מהבולטים מבין שורדי השואה, בעלי תרומה ייחודית לחברה ולמדינה. זאת, לצד הוקרה לפועלים בתפקיד ובהתנדבות באופן ראוי לשבח למען רווחתם. הקרן לרווחה לנפגעי השואה בישראל, הפועלת במגוון אפיקי סיוע לשיפור איכות החיים של נפגעי השואה, החליטה לקיים אירוע הוקרה לניצולי שואה אשר תרמו באופן ייחודי לחברה ולמדינה, ובנשימה אחת גם להודות לאנשים שמשקיעים ממרצם ומזמנם למען רווחתם של ניצולי השואה. טוב, אורחים, מקבלי האותות, אני רוצה לברך את כל אחת ואחד ממקבלי האותות על התרומה, למעשה על התרומה המשמעותית שהוא תרם לחברה. המשרד יחד עם אנשים טובים וגופים חשובים ממשיך וימשיך לפעול למען קידום רווחתם ולטיפוח כבודם של ניצולי השואה. כמו מנחם פרי, גם אני עומד פה אולי קודם כל כמה שאנחנו קוראים דור שני, ואני באמת צריך להודות לניצולים כולם וגם לזוכים על הזכות הזאת דווקא כדור שני לעמוד כאן על הבמה הזאת, ובין הזוכים נמצאים רבים שאני גדלתי על המורשת התרבותית, עשייתית, חברתית שהם עשו, ואנחנו גדלים עליהם גם עכשיו. המשמעות והבחירה דווקא במושג עיטור האור, זה על האור באמת שהפעילות של כל הזוכים מוסיפה לחיים של כולנו יחד, ולא רק לחיים של ניצולי השואה. אני חושב שכמו הדור הצעיר שעושה, גם דור הניצולים שעשה ועושה, נתן אור לכל אחד ואחד מניצולי השואה, ועל כך תבורכו. ועכשיו אל ראשון המקבלים, הסופר אהרון אפלפלד. השחקנית ליה קניג שטולפר. השר יוסי פלד. משה זנבר.
העיתונאית לאה שנאפ. אני מקבלת את הפרס בשם של 1,000 ילדים שהייתי באושוויץ איתם, בקינדרבלוק 8 באושוויץ. השחקן ואיש התיאטרון שמואל עצמון וירצר. Gewandert das ganze Leben über Länder, gefühlt hab ständig ist mein Leben Peace, gefühlt sich einsam in die breite Felder, die Liebe ob ich jetzt der sich der Wies. עדה לזורגן. חווה הרשקוביץ. ז'יל דרמון. נחום איצקוביץ'. יובל פרנקל. סגן אלוף דוקטור פול שדה. אגנס יגר. בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. בעצם רבותיי, תרשו לי להודות לא בשמי, אלא בשם ילדה שקראו לה דוניה רוזן. היא אז בת 13, ואני אקרא את דברי צוואתה. האמת שקיבלתי הרבה כבוד ואותות, אבל הערב הזה מרגש במיוחד. תודה ליה, אני רק יכול להוסיף שאני גאה להנחות את הערב הזה. אני רוצה להזמין לבמה את מעניקי עיטור האור ואת כל מקבלי עיטור האור לצילום משותף, ומיד לאחר הצילום אנחנו נחתום בשירת התקווה.